שלום, קוראים לי אלי, אני חיפאי במקור, נולדתי וגדלתי כאן בארץ. אני מניח שכמו חלק די גדול בעם, גדלתי במשפחה חילונית מסורתית לייט. אלוהים היה משהו שלא תפס מקום מרכזי בבית, משהו של חגים ואירועים. ובאיזשהו שלב, ככה אחרי הבר מצווה, כשלחיות את החיים כמו שהעולם הדתי קורא לנו לחיות אותו, לא כל כך התאים לי, אז פשוט שמתי את אלוהים בצד והמשכתי לחיות את החיים שלי כמו כל אחד אחר בעולם הזה. אני יודע שאלוהים קרא לי כמה פעמים במהלך החיים שלי. אני יכול לומר שהפעם הראשונה שהוא קרא לי הייתה כשהייתי בתיכון. הפעם הכי משמעותית שבה בעצם אלוהים קרא לי ובסופו של דבר גם דרכה הוא השתמש כדי להושיע אותי, הייתה בצבא. בצבא פגשתי חייל מאוד מיוחד, שלא רק אני אלא גם כל שאר החבר'ה מאוד מאוד אהבו. הבחור הזה ואני נהיינו חברים מאוד טובים די מהר בהתחלה. לי מאוד היה חשוב להיות איתו בקשר, ולשמחתי כן נהיינו חברים טובים. כבר מההתחלה היו עליו כל מיני שמועות שהוא מאמין במשהו, לא בדיוק יהודי, אבל לי זה לא ממש שינה. כל מה שרציתי זה רק להגיד שזה חבר טוב שפגשתי בצבא. אותו חבר השתחרר מהצבא שנה לפניי, ושוב, היה לי מאוד חשוב להיות איתו בקשר, כי הרווח הנקי שיש לנו מהצבא זה בעצם האנשים שאנחנו נשארים איתם בקשר. ולשמחתי כן, שמרנו על קשר, היינו מדברים אחת לכמה זמן, ואחרי הצבא התחלנו לדבר על נושאים קצת יותר עמוקים מהרס"ר של הבסיס. התחלנו לדבר על אלוהים ועל הקיום שלו, וזה לקח קצת זמן, אבל יום אחד הוא בא ושאל אותי אם אני אהיה מוכן לקרוא איזשהו ספר שהוא ייתן לי, ואני אמרתי בשמחה כן. לקח לו איזה כמה חודשים עד שהביא לי את הספר, לי לקח כמה חודשים עד שהרמתי את הספר והתחלתי לקרוא אותו, אבל בסופו של דבר שסיימתי לקרוא את הספר, הספר העלה לי שאלה מאוד חשובה. והשאלה הייתה אם אני באמת מאמין שאלוהים קיים או לא. ובניגוד להרבה פעמים אחרות במהלך החיים שלי שהשאלה הזו עלתה, לא יכלתי לבוא ולשים אותה בצד ולהגיד, טוב, אני אתעסק עם זה כשאני אהיה בין 70, 80 לפני שאני אמות, אני אחליט לאן אני קופץ. וזה ממש הטריד אותי וממש הרגשתי שאני חייב לקבל החלטה אם אני באמת מאמין שאלוהים קיים או לא. אז מיד פניתי לדבר הראשון שתמיד עזר לי לדחוף את אלוהים הצידה, וזה תיאוריית האבולוציה. החלטתי לבדוק את זה באופן רציני, וככל שבדקתי וחקרתי את זה לעומק, די נדהמתי לגלות שמדובר פה בסך הכל במשהו שלא הוכיחו אותו עד היום. התחלתי להסתכל על הדברים מסביב. העולם, הבריאה, בסופו של דבר הגעתי למצב שלא היה לי שום הסבר הגיוני אחר, חוץ מזה שיש בורא לכל הדברים שמסביב לי. ואז עדיין לא הייתי מוכן לתת לאלוהים את הכבוד על מה שהוא עשה. והתחלתי לשאול את עצמי למה אני לא מוכן לעשות את זה, וברמה האישית, מה יש לי נגד אלוהים שהוא בסך הכל רוצה בטובתי ואוהב אותי. והמשכתי לבחון את עצמי ולחשוב על זה, ובסופו של דבר הגעתי לשלב שהרגשתי שאני שלם עם להגיד שאני מאמין שאלוהים קיים ושהוא ברא אותי ואת כל העולם, ולא פחדתי שאנשים יחשבו שאני טיפש או שהחברים שלי יצחקו עליי בגלל זה. ומאוד שמחתי בהתחלה, אבל כמה שניות אחרי זה תקף אותי פחד ואיזשהו דיכאון, כי התמונה הראשונה שקפצה לי לראש הייתה של יהודי חרדי במאה שערים עם השחור ולבן, ולא הבנתי למה אלוהים רוצה שאני אתלבש ככה. ואז התחלתי לחשוב על החבר מהצבא שנתן לי את הספר, ואז התחלתי לחשוב למה אין לו כיפה, ולמה אין לו זקן, ולמה לא ראיתי אותו מניח תפילין, ולמה אף פעם לא ראיתי אותו מתפלל, ומה הקשר שלו עם אלוהים. והספר דיבר גם על ישוע, ולא הבנתי את הקשר של ישוע אליי כיהודי. אז התקשרתי אליו קבענו להיפגש, ובאותו ערב שנפגשנו דיברנו, ואותו חבר ענה לי על כל השאלות שהוא יכל לענות, ונתן לי את המתנה החומרית הכי טובה שקיבלתי בחיים שלי, שזה התנ"ך עם הברית החדשה ביחד באותו ספר. וחזרתי הביתה, הדבר הראשון שהתחלתי לעשות זה לקרוא את הברית החדשה, כי לגדול פה בארץ אתה לא יודע שום דבר על הברית החדשה. ובדקתי אותה מההתחלה. מתי כותב לנו שיש 14 דורות מאברהם עד דוד. אני הלכתי וספרתי ככה ממש לראות שיש 14 דורות. כל פעם שהייתה נבואה מהתנ"ך בברית החדשה, חזרתי לתנ"ך ובדקתי שהיא באמת מופיעה שם. ותוך כדי המשכתי גם לבדוק את זה עם ספרי היסטוריה חיצוניים, וכמובן, אני חושב שפעם ראשונה בחיים שלי גם שהתחלתי להתפלל ולבקש מאלוהים שיראה לי אם זה באמת נכון ואם ישוע הוא אכן המשיח.
אני מניח שזה היה באמצע בשורת מתי, שהבנתי שלא עובדים עליי או מנסים לרמות אותי, פשוט המשכתי לקרוא וללמוד. ובחסד אלוהים הבנתי שישוע הוא באמת המשיח שהעם ישראל מחכה לו. ידעתי שאני חוטא, ידעתי שאני צריך לשנות את הדרך שאני חי בה. מתוך קריאה ושיחה עם עוד אנשים הבנתי שאני צריך להתפלל ולבקש מישוע שיסלח לי על החטאים שלי וייכנס ללב שלי וישנה אותי. ב-2004, ביחד עם עוד שני אחים, התפללתי וביקשתי מישוע סליחה עבור החטאים שלי ושיפעל בחיים שלי וישנה אותי. טוב, לגדול כאן בארץ זה פחות או יותר משהו כמו לגדול במערכת חינוכית שאומרת לך שהברית החדשה זה אינקוויזיציה, הברית החדשה זה אנטישמיות, הברית החדשה זה השואה וכל מיני דברים כאלה, אבל אף אחד לא בא וסיפר לנו בבית ספר שישוע היה יהודי, אף אחד לא בא ואמר לנו שכל התלמידים שלו היו יהודים, אף אחד לא בא ואמר לנו שהראשונים שהאמינו בו היו יהודים, ושהסיבה שיש היום כל כך הרבה גויים מסביב לעולם שמאמינים באותו אלוהי אברהם, יצחק ויעקב ובישוע כמשיח שלהם, זה רק בגלל שיהודים האמינו בו קודם והלכו וסיפרו את זה לכל העולם. אתם יכולים להיכנס לאיזה חנות ספרים שאתם רוצים היום, יודן, סטימצקי, קרביץ, צומת ספרים, תמצאו שם הכל, קוראן, תנ"ך, ספרים על טאואיזם, בודהיזם, רייקי, יוגה, טאי צ'י, מה שתרצו. יש ספר אחד שלא תמצאו שם וזה את הברית החדשה, לא סתם. יש ממסד דתי שעושה סלטות באוויר כדי למנוע מכם להשיג את הספר הזה. וכל מה שאני רוצה לבקש מכם זה לקחת את הספר הזה, לקרוא אותו, לבחון אותו. אם אתם חושבים שאני טועה, אני אשמח אם תבואו ותגידו לי. אני לחלוטין לא רוצה להחזיק במשהו שהוא לא האמת בלבד.